עמדה כאן שרת המשפטים וברחה, הייתי אומרת, ודיברה, אתה עוד לא שר המשפטים ויש לי אליך הערכה רבה, עמדה ודיברה בשם השקיפות, נשאה את שם השקיפות לשווא. היא אמרה לנו, אני מצטטת, מה אתם מייללים, אמרה לנו השרה שקד. ואני אומרת, את מדברת בשם השקיפות? למה לא דיווחת לנו עד רגע זה על זהות התורמים העלומים שלך, השרה שקד, שאחד מהם חשוד בסחר בינלאומי בסמים, בנשק, בהלבנת הון, בקשרים לפשע מאורגן ולקבוצות טרור, כפי שנחשף בתחקיר מולד? את מדברת כאן ומגדירה את הארגונים, את ארגוני החברה האזרחית, ארגוני זכויות האדם, כסוכנים זרים שלא נאמנים למדינה, ועכשיו הם מחויבים בשקיפות, כאילו שהם לא שקופים, כאילו שהם לא מדווחים? מה בעצם עשתה כאן השרה איילת שקד? קומדיאנטית! באה לנו כאן קומדיאנטית! באיזה תת-רמה של טיעונים! לרדוף את ארגוני השמאל! אתם יודעים, פעם ברוסיה הצארית, כשרצו להאשים בצרות של השלטון, אמרו, נקה ביהודים ונציל את המולדת, ועכשיו אנחנו נקה בשמאל, נקה בארגוני החברה האזרחית, נסיט את כל תשומת הלב מהביצה הממירה ששם צמחה הצעת החוק הזו, נצוד את ארגוני זכויות האדם, נסתום להם את הפה, נעשה דלגיטימציה לשגריר הבכיר לשעבר אלון ליאל. עומדת כאן שרת המשפטים ומעזה לדבר שרה, השרה מדברת שרה, במי שהיה מבחירי השגרירים כאן בארץ ושרת את המדינה בצורה נאמנה. חברי חברי הכנסת, מותר לבקר את השלטון, מותר לבקר את השלטון, אל תסתמו לנו את הפה. חבר הכנסת פורר, חבר הכנסת פורר, בבקשה. חברי חברי הכנסת, מי שמוציא את דיבתה של ישראל בעולם, חבר הכנסת, חבר הכנסת, חבר הכנסת פורר, חבר הכנסת פורר, אנא ממך. חברי חברי הכנסת, עיסאווי, רק חזר. בואו נקרא לילד בשמו, זו לא שקיפות, זו רדיפה פוליטית. מי שמבזה את שם ישראל בעולם זה לא הארגונים, הארגונים הם פטריוטים לחברה הישראלית. מי שמוציא את דיבתה של ישראל בעולם זה איילת שקד והחברים המתנחלים שלה, והעולם נגד ישראל לא בגלל הארגונים, הוא בגלל איילת שקד, והעולם שונא את ישראל לא בגלל שהוא נגד, בגלל מה שהארגונים מפרסמים. העולם הוא נגד ישראל בגלל הכיבוש, ועד שלא תפנימו את זה, שמי שעושה נזק למדינת ישראל זה לא הארגונים, זה הכיבוש, עד שלא תפנימו את זה ותמשיכו לרדוף, זה לא יעזור לכם. עונת הצייד הזאת תיגמר. מי שלא מבין שהיום הוא רודף את ארגוני השמאל, מחר זה יתהפך עליו. תודה.